ישראל מתעטפת בשמיכה של מוח לבן. עוד מעט תצא השמש ויום חדש יעלה על ארץ זו, קדושת ההיסטוריה והאמונה. ניסה מעל הארץ במסוק, מאפשרת תצפית יחידה במינה על עברה ועל ההווה המתרקם בה. בעוד דקות אחדות יחשף לעינינו אוצר של זכיות טבע ומעשה ידי אדם שאין דומה להם. בארץ זו שבה הגיע רוח האדם לפסלותיה, כל טיסה מביאה עימה הרפתקאות ותגליות חדשות. כך מתחילה האודיסאה האווירית שלנו. מהרים ושלגי כיפה ועד מדבריות צייה. המבט נודד מגבעות הגלגלות למישורים חשופים ולחלקות ים שצבעם כאבן טורקיז. ישראל, הארץ הקדושה, דואה אל מעבר לגבולות הדמיון. היא קצרה וארוכה, שטחה זעיר ומזגה הפכפך. ובוטה לבתרים, לעולם לא יכולת לנחש כי כולם נגזרו מגוף אחד. עתיקה כזמן עצמו, וחדשה כיום המחרת. הארץ מגלה את עצמה במופעי צורות וצבעים המתחדשים תמידית. של אמונות נצח, מתפתחים בהיכלים של כוחות ארציים.